דלקת פרקים היא שם כללי לקבוצת מחלות בהן מתפתחת דלקת במפרקים המובילה לכאב ופגיעה באיכות החיים. ישנם סוגים שונים של דלקות פרקים ואנשים רבים מכל שכבות האוכלוסייה עלולים לסבול מהתופעה הזו. איתנו באולפן כוכבה אמרם, חולה בדלקת פרקים, שהגיעה אלינו היום כדי לספר על פתרון שמצאה להתמודדות עם הכאבים ולשתף אותנו בחוויה שלה. בוקר טוב כוכבה. בוקר טוב. ברוכה הבאה אלינו. תודה. כוכבה, כמה זמן את מאובחנת כסובלת מדלקת פרקים? 18 שנה. וואו, הרבה שנים. ובאיזה צורה באים לידי ביטוי התסמינים, הכאבים, איך זה משפיע על החיים? איך זה משפיע עלייך? אז אי יכולת לקום בבוקר, יש קשיון של הבוקר, קשה לקום מהמיטה, קשה לעשות את התפקוד היומיומי. כל דבר פשוט, אפילו הולכת לצעצע השיניים, להרים כוס קפה ולשתות מאוד קשה. זה פגע בי, התבטא בכל פעולה בבית. נשמע קשה מאוד. זאת אומרת, ממש כל התפקודים ככה, כן, זה כן. היה קשה. ואז יום אחד קרה משהו שקיבלת המלצה וזה שינה לך את החיים, נכון? כן, שנתיים אחרי קיבלתי המלצה מחברה, והמליצה לי על מזרון מגנט, ו... יצרנו קשר. ומה בעצם קרה מאז שהתחלת להשתמש במזרון? אוקיי, אז שלושה שבועות אחרי, כאילו, שהשתמשתי במגנט, היה לי דופק בכל הגוף. כאבים נוראים. באמת? עדיין לא הצלחתי לישון. ואז יצר איתי קשר זוהר. הוא שאל אותי מה שלומי, איך אני מרגישה. ואמרתי לו שיש לי קושי. הוא אמר לי, תקחי עוד קצת סבלנות, תני לה צ'אנס לה. למזרון עוד שבועיים, ונראה איך תרגישי אחר כך. וכמה זמן עבר מאז? כמה זמן את משתמשת בעצם במזרון? 16 שנה אני עם המזרון. וואו! איזה התמדה, נו, וזה עבד. ואין לך כאבים? כאבים יש, אבל יש לי מישן, אני יכולה ללכת למיטה ולנוע ולקום אחרת. כל בוקר. זה לקום מחדש. זאת אומרת, לפני כן לא הצלחת לישון? לא הצלחתי לישון. ובעצם מאז המזרון המופלא הזה, את ישנה טוב? ישנה זה טוב. זה בעצם כמו תרופה. כן, משהו כזה. מדהים. ומאז ועד היום ההשפעה נמשכת? ההשפעה נמשכת, כמובן. 16 שנה. לחשוב שיכלתי להידרדר למצב יותר קשה, זה שיפר לי את איכות החיים. תקשיבי, זה ממש שליחות לספר את זה לאנשים שסובלים מדלקת פרקים, אבל מה את עושה כשאת רוצה לנסוע לנופש או... זהו, אני לא יוצאת לנופש. זאת אומרת, את חייבת את המזרון. אני חייבת את המזרון. בעצם נותנים לך את המזרון להתנסות, או שאת חייבת לרכוש אותו ככה מההתחלה? לא, נותנים לך אפשרות לנסות אותו 30 יום. אז הרבה זמן. ואם קשה לך ואת לא מסוגלת, אז את יכולה להחזיר. וזה מה שהיה טוב בזה, למרות שאני נותנת, אני מאמינה, שאם ייתנו קצת סבלנות למזרון, הם ירגישו הרבה יותר טוב. תגידי, מעניין אותך לשמוע, כי אנחנו בענייני איכות חיים של הרבה מהצופים שלנו, מה עוד השתנה מאז שאת ישנה על המזרון וישנה יותר טוב? איך איכות החיים שלך בעצם השתפרה? יש לי פחות קשיון של הבוקר. זה יופי. זה מדהים. השינה שהיא כמו של תינוק. איזה מקסים. זה משפר לי את היכולת שלי לקום בבוקר ולהסתובב קצת בבוקר, לתפקד בקטנות. אני מדברת לך, לפני 16 שנה זה היה מאוד משמעותי. זה שיפר לי ממש את איכות החיים. כיף. נראה לי שגם אנחנו צריכות לנסות. תגידי, בהתחלה שהתחלת, הייתה זה ריאקציה או משהו שחווית שהוא יוצא דופן? כן, אז אמרתי לך, היה לי דופק כל המפרקים שכואבים, היה לי דופק, זה כאילו פצצות לתוך האוזניים, אבל אחרי 30 ימים זה פשוט... הכל נעלם, ואז אתה מתחיל לשאול. ואז את מתחילה להרגיש את השינוי. תשמעי, גם אנחנו לא ישנות כל כך טוב, נראה לי... אני כבר לא ישנה טוב. כדאי לנסות את המגנט. וואו, כוכבה אמרם, אנחנו כל כך מודעות לך שבאת ושיתפת אותנו, ועשית ככה, אני בטוחה, חומר למחשבה להרבה אנשים שסובלים. תודה. תודה רבה. תודה גם לכם.